אני הבעלים של קבוצת אלדר. מנהלת שיווק אסטרטגי בחברת STXI Motion. אני עוסקת בשיווק מעל 20 שנה. כיום פרקליט בפרקליטות מחוז חיפה. בועז שליט, הוא היה עבורי ממש מנטור. ג'ודי מהשנייה הראשונה ראתה אותי. עידוד, בן אדם מיופן, גם האותנטיות שלו והכנות שלו והיכולת שלו לראות את הדברים כמו שהם. הוא מזהה כישרונות והוא מטפח אותם. הוא ממש שידר את התחושה הזאת שהוא נגיש, שהוא זמין. לא היה לו חשוב הזמן, אלא היה לו חשוב להעביר את המסר באופן כזה שאתה מבין. עד היום אנחנו בקשר, אני מתייעצת. כן, אפשר להגיד שהוא סוג של מנטור בשבילי. בכלל מלווה אותי לאורך כל הקריירה. יואו! שלום, רוני, כרגיל ריגשת אותי מאוד. הקשר עם הסטודנט זה בעצם העיקר. אני ממש ממש זוכרת את המפגש הראשון שלנו. עם סטודנטים כמוך לא ברור מי המורה ומי התלמיד. אני גאה בך מאוד,